השם ישמור אתכם. שיהיה לכם הרבה ברכה, הרבה שמחה, הרבה עלייה, הרבה צמיחה. רק בוחן קטן לשיעור שעבר, פי כמה אתם יותר חכמות מהעולם? 15. טוב, יש פה את הקלה, אני רואה. אז הסגרתי שבשיעור שעבר, וזה חשוב מאוד לזכור את זה, אסור לשכוח את זה, עד שתצאו מפה, תהיו בקיאות בזה בעל פה. לפני חודש נתן הרב מזוז שיעור, עשה חשבון, והוא כידע לא טועה אף פעם, פי 125. פי? פי? לא שומע? זהו, אז אני לפני כמה שנים עשיתי חשבון, יצא לי פי 115, הייתי מבואס קצת, אמרתי, מה, איפה טעיתי? מסתבר שלא טעיתי. פשוט היחס עלה. מאז שאני חישבתי לזמן שהוא חישב, וזה ברכה גדולה, וזה חשוב מאוד לזכור את זה. למה זה חשוב? כי אלוקים לא סתם נתן לכם הרבה חוכמה. אתם לא מרגישות בזה, כי אתם... כולם לידכם באותו מקום. אבל אלוקים נתן לנו חוכמה כי יש לנו משימה. המשימה שלנו היא להביא לעולם ברכה. ונברכו בך כל משפחות האדמה. ברור? לא שומע? ברור? מה המשימה? איך? זה אתן לומדות עכשיו. אבל אין שום שאלה על מה המשימה, זאת המשימה. בשביל זה קיבלנו את הארץ הכי טובה בעולם. ארץ ישראל היא הארץ הטובה ביותר, צבי לכל הארצות. יותר טובה מכולם, ארץ חמדה טובה ורחבה. ספרתי פעם בפרשיות ספר דברים, הביטוי ארץ טובה על ארץ ישראל נאמר עשרות פעמים. לא הרבה פעמים, עשרות פעמים. כי זאת המציאות. זו הארץ הכי טובה. האוויר שלה מחכים. יש לה יכולת להצמיח בתוכנו כישרונות שלא היו מעולם. לדוגמה, גבורה. כשלא היינו בארץ, היינו העם הכי סמרטוט בעולם. נרמס לכולם. נרמס לכולם. באנו לפה, הפכנו להיות מחגבים, מרוטי כנפיים, לאריות. ישראל נחשבת היום במדדים בינלאומיים כמעצמה שמינית בעולם. איזה מעצמה? איזה מעצמה? ואנחנו עם כל כך קטן. עם קטן, פרומיל מהעולם ישראל. פרומיל, אלפית, אלפית, אלפית. כי הארץ מצמיחה בתוכנו את הכישרונות שהיו טבועים בנו משך אלפי שנים, רק שבחוץ לארץ הם לא התפתחו. תיקח שתיל של עץ זית, תנטע אותו בקוטב, הוא לא יצמח. זה לא המקום שלו. הוא לא יצמח. תנטע אותו בסקנדינביה, אולי הוא קצת יהיה מדולדל. תנטע אותו בשומרון, תקבל את הזית הכי טוב בעולם. נוטעים אותנו כאן בארצנו, יוצאים הפירות הכי טובים בעולם, ברור? לכן זאת ארץ חמדה טובה ורחבה. פעם באה בברכת המזון, כשאתם מגיעות למילים האלה, לומר אותם עם כל הלב והנשמה. אבל לא רק קיבלנו לצורך התפקיד שלנו את הארץ הזאת, קיבלנו גם תורה, סט של ערכים, שעוזר לנו להתקדם. להתפתח, לצמוח, להיות ערכיים, להיות מוסריים, להיות ישרים, להיות מכוונים, לא מבולבלים. לא מבולבלים. יש לזה הרבה, הרבה משמעויות, אבל אין סוף. אני פעם כתבתי מאמר, בסיס לספר, שכשאני אהיה זקן אני אכתוב אותו, בעזרת השם. אם יהיה לי זמן, כן? אבל לפחות הפרוט את הליבה של הספר,
אני אומר לכם עכשיו, ואם יש פה מישהי שרוצה לכתוב אותו, אני משחרר את הזכויות קחו שלכם. אז תרשמו מהר, אולי תרוויחו מיליון דולר. מי שתזדרז. הרעיון הוא מאוד פשוט. מאוד פשוט. התחלתי לכתוב את זה, אבל זה מאוד פשוט. קחו את התורה, תרי"ג מצוות, בסדר? ושימו אותה על לוח לפני 3,300 שנה. בסדר? ותבחרו לעצמכם, בוא נאמר, עד 10 מערכות תרבות אחרות שקיימות באותה תקופה בעולם. מצרים, כנען, אשור, בבל, כן? אירופה, מה שיש. ותעשו השוואה בין מה שהתורה אומרת בכל פרמטר. בין הנזיקים, בין לחברו, בין אדם לאשתו, כל פרמטר שתבחרו. כן? מה היה לפני 3,300 שנה? איך התנהלו ברומא, איך התנהלו במצרים, איך התנהלו באשור, איך התנהלו בבבל? ותבחרו לעצמכם נקודת בוחן 1,000 שנה אחר כך. לפני 2,300 שנה, עוד 1,000 שנה אחר כך, 1,300 שנה, עוד אבן בוחן אחרת, לפני 500 שנה, לפני 200 שנה, לפני 100, לפני 50, והיום, מה תגלו? מה תגלו? תגלו דבר מדהים, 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 אין יותר מדהים ממנו, שבתהליך ארוך טווח של אלפי שנים, העולם מאמץ לעצמו עוד ועוד ועוד ערכים מהתורה. אפשר לתת עכשיו דוגמאות על זה? בלי סוף. מה זאת אומרת בלי סוף? לפחות תרי"ג מצוות, אבל הרבה יותר, בכל פרמטר שתרצו, בכל פרמטר שתרצו. בין אם זה ביחס לסביבה, בין אם זה ביחס לדיני בן אדם לחברו, מערכות משפט, אמונה, שבת, כל מה שתרצו, כל מערכת שתבחרו, תבחנו אותה, זה מדהים לראות את זה, מדהים, מדהים. אני פעם עשיתי השוואה ל-12 לוחות. 12 לוחות זה היה כמו 10 הדיברות של הרומאים. כן? כל ילד רומאי היה צריך לשנן אותם. שזה 12 מערכות חוקים, תקראו אותם היום, טיפלו מהכיסא. שטיפלו מהכיסא. אין למשל, אדם לא החזיר חוב, מה עושים איתו? ברומא, מגלגלים אותו מראש הצוק. כמו הוא עושה עיר לרזזל. אין היום מערכות חוקים בעולם שאומרות דבר כזה. אבל זה לא צריך לרוץ אחורה, 3,000 שנה לרומא. אמריקה, לפני 200 שנה. שני אנשים רבים, איך פותרים ביניהם את הסכסוך? חוקית. דו-קרב, דו-קרב. בא שופט, אתה תובע אותו 1,000 שקל, 1,000 דולר, 1,000 רובל, 1,000 לא יודע כמה. אתה אומר כן, אתה אומר לא, תעשו דו-קרב. אתה אקדח, הוא אקדח, תעמדו מרחק שווה, 1, 2, 3, אש, בום, מי שיורה ראשון הוא הצודק. הוא הצודק. ככה היה באירופה, ככה היה ברוסיה, ככה היה באמריקה. עד שאנשים קיבלו שכל, זה רשע. אבל כך התנהלו מערכות משפט. אדם גנב ספר, חותכים לו יד. זה היה מערכות המשפט עד לפני 100 שנה, גם לפני 50 שנה בסעודיה. זה היה מערכות המשפט. ועוד הרבה עיוותים אחרים. והעולם הולך ונתקן. נתקן, נתקן, נתקן. יש כל ספרי ההיסטוריה, אם תשים אותם על הסקאלה הזאת, על המנעד הזה שאמרנו קודם, תראו כמה זה מדהים. איך התורה שקיבלנו, הערכים שקיבלנו, הפכו את העולם, הפכו את העולם. הפכו את העולם כולו. לאחרונה דיברו על זה שני הנשיאים האחרונים בארצות הברית, גם טראמפ שהיה פה בישראל, גם הסגן שלו. מייק פנס, גם הקודם, אובמה, היה לו כנס בבנייני האומה, הוא אמר, הערכים שלכם, אלה הערכים שלנו. אלה הערכים שלנו. אלה הערכים שלנו.
אבל יש לי סיפור אחד, שני סיפורים מאוד משמעותיים. תרשמו אותם, אני אומר לכם אותם בתנאי. תנאי, תנאי, תנאי. מי שלא עומד בתנאי, יכול לצאת החוצה. מי שנשאר מקבל את התנאי. התנאי הוא שספרו אותו לילדים שלכם. אז תקשיבו טוב, תרשמו שלא תפספסו שום דבר. לפני 90 שנה, עומד שר החוץ של אנגליה, מוכר בלפור, בשני כנסים שנערכו צמודים אחד לשני, אחד עשור להצהרת בלפור, והשני חנוכת האוניברסיטה העברית בהר הצופים בירושלים. חנוכת האוניברסיטה העברית בהר הצופים בירושלים. והוא אומר בשני הכנסים האלה פחות או יותר אותם דברים. הוא אומר, דעו לכם, אני, הצהרת בלפור היא לא הצהרת בלפור, היא לא הצהרה שלי, למרות שאני שמח שכולם קוראים אותה בשמי, אבל היא לא הצהרה שלי. זה לא שבלפור קם ויציר הצהרה, זה האימפריה הבריטית, שהייתה אז האימפריה הגדולה בעולם, יציר הצהרה. המלך ג'ורג' החמישי, המלך ג'ורג', ראש הממשלה שגם לא קראו ג'ורג', כן? ואני, שר החוץ, אחראי על הביצוע. אבל זו הצהרה של האימפריה כולה, לא רק הצהרה שלי. ויותר חשוב לזכור, הוא אומר, זה לא רק הצהרה של האימפריה הבריטית, זו הצהרה של חבר הלאומים בסן רמו, שישב ב-1922 וקיבל את ההצהרה הזאת. כעובדה, חתומה, כל אומות העולם המנצחות במלחמת העולם הראשונה, חתמו עליה. זו הצהרה עולמית, תזכרו את זה, זו הצהרה עולמית. אני עבדתי עליה, בסדר. אבל תזכרו, זו לא הצהרה שלי, זו הצהרה של העולם. ארץ ישראל שייכת לעם ישראל לפי הגבולות המוזכרים בספר הזה שנאמרו לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. תזכרו, הצהרת בלפור לא הייתה עד הירדן. הצהרת בלפור הייתה עד הפרת. מהים עד הנהר, כמו שאלוקים אמר לאברהם. תגידו, איפה זה? איפה זה? מה התשובה? מה התשובה? פשלה שלנו. כי אחרי הצהרת בלפור, היו צריכים כל היהודים בעולם להרוס את החפצים, ולעלות לארץ ישראל, וליישב את כל הארץ מפרת עד הירדן. אבל זה לא היה. יהודים עולים בטפטוף לארץ. ולא מצליחים לאכלס את הארץ. ואז בא משרד החוץ הבריטי ואומר לויצמן, תשמע, נתנו לכם מתנה, אתם לא מממשים אותה, אז בואו נקצר את הארץ. אתם תקבלו מהירדן, מערבה, נקרא לעבדאללה, מלך עבדאללה, נקים לו מדינה חדשה, המציאו מדינה, לא הייתה קיימת. עד לפני 100 שנה לא הייתה מדינת ירדן קיימת בעולם, אין, תחפשו, אין דבר כזה. יש עמון, מואב, אדום, אין ירדן. ירדן זה מדינה חדשה. המציאו אותה כי אנחנו היינו חגבים. מה היינו? בדיוק. נפלנו לחטא המרגלים פעם נוספת. פעם נוספת. נחזור רק את הסיפור של בלפור. אומר בלפור, למה התאמצתי כדי שתקבלו את ארץ ישראל מתנה? אחרי 1800 שנה שלא הייתה בידיים שלכם. הייתה בידי הביזנטים, בידי העותמנים, בידי כל מיני היוונים, הפרסים, הרומאים, היוונים, כולם, רק לא אתם. למה עשיתי את זה? כי אני יודע שאתם העם שתביאו לעולם הכי הרבה ברכה. וכשאתם בגלות, אתם עובדים בחצי כוח, אולי. והכישרונות שלכם מתבזבזים. לא למענכם בית ישראל. לא עשיתי זה בשבילכם, עשיתי כדי שהעולם ירוויח.
אתם במדינה הזאת תמציאו המצאות שכל העולם ייהנה מהם. צדק? צדק? לגמרי. דבר השלישי הוא אמר להם, מי שחושב שאתם תסתפקו בזה, שאתם ממציאים המצאות בתחום הרפואה, בתחום החקלאות, אז לא יודעו מה זה מחשבים, לא יודעו מה זה סייבר, בתחום הטכנולוגיה, אינו אלא טועה. אי אפשר להסתפק באוניברסיטה על הר הצופים. ובשאר האוניברסיטאות שתקום ברחבי הארץ. הערך המיוחד שלכם הוא המוסר שצמח בהר ציון, כאן, לא רחוק מאיתנו. אומר, אני בתור ילד למדתי כל יום עם אמא שלי, גם כשהייתה על ערש דווי, את המוסר של העם היהודי. בזכותו אנגליה הגיעה למה שהגיעה. כי היא אימצה חלקים מהמוסר שלכם. אם אתם תפסיקו לטפח את המוסר הזה, הפסדתם את הייעוד שלכם. אל תסתפקו רק באקדמיה. אתם צריכים לייצא לעולם ערכים. כך אמר הגוי. בלפור, ארתור בלפור. חשוב לזכור את זה. כי זאת התווית שמוטבעת עלינו לא רק מזמן בלפור, אלא מזמן אברהם אבינו. אנחנו צריכים להיות מודעים לכישרון שאלוקים נתן בנו. בכל אחד ואחד, בכל אחת ואחת. זה מוטבע בנו ב-DNA שלנו. זה לא התחיל בשנים האחרונות, וזה לא התחיל עם אלפרד נובל. גם לפניו זה היה. גם לפניו זה היה. זה מתפקיד. ועיקר התשובה שאנחנו אמורים לעשות בחודש אלול, זה התשובה הזאת. לזכור פי כמה אנחנו יותר חכמים מהעולם, פי כמה? מה התפקיד שלנו? במה להביא לעולם ברכה? בחוכמה, במה עוד? במוסר, במה? בערכים, בצדק, באמונה, בדרך ארץ, באנושיות. בכל! זו השליחות שלנו. כשאנחנו מבצעים אותה, אנחנו עושים את תפקידנו. כשאנחנו לא מבצעים אותה, אנחנו מפספסים את תפקידנו. זו השליחות שלנו. והיא יותר חשובה מכל דבר אחר. יותר חשובה מכל דבר אחר. משל, שמעתי פעם, לא זוכר אם שמעתי, אבל מה זה מצא חן בעיניי? קצת מיושן, אבל מעניין. משל, למה הדבר דומה? דומה? המשל ששמעתי זה על עוזרת בית. אפשר לעשות את זה על כל... אפשר להחליף אותו, איך שתרצו, אבל הרעיון תשמרו אותו. עוזרת בית באה לעבוד. באה, שוטפת את הכלים, שוטפת את הרצפה, שוטפת את החלונות. ושברה צלחת. מה תגיד לה הגברת? לא נורא. תבוא מחר, תשטוף את הרצפה, תשבור שני צלחות. מה תגיד לבעלת הבית? שימי לב. ביום השלישי, כן? היא תבוא, תיקח את הסט היקר שהיא קיבלה ירושה מהסבתא שלה, כוסות עם איתור מזהב, ושברה כוס. בעלת הבית קיבלה קריזה, התפוצצה עליה, מה עשית? איך עשית? אומרת לה, סליחה, טעיתי, מתנצלת, מחר זה כבר לא יקרה, מבטיחה לך לא יקרה. למחרת מגיעה הגברת, העוזרת, ובאה, עושה עצמו כוס קפה, עוגה, לוקחת עיתון, יושבת על הספה, וקורא. דף, ועוד דף, ועוד דף, ולוקחת את המוסף, את הראשון שבת, ואת זה. אומרת לבית הבית, סליחה. אז אומרת, תקשיבי, אם אני עובדת, אני שוברת צלחות, נכון?
ככה אני בטוח לא שובר צלחות. אני פה לרשת. לא שוברת לך לא צלחת כזאת, לא צלחת אחרת, לא כוסות, כלום, אני פה. מה תגיד לבת הבית? קישתה, נכון? אם אדם שעובר כוס פה, שעובר כוס שם, יש לו זכות קיום. אם אדם לא ממלא את יהודו, אין לו זכות קיום. זה הגדול שבחטאים. כן. אנחנו לא יודעים מה הייעוד שלנו. צריך את השיעור מההתחלה. כי כל השיעור היה על זה. בוודאי. לכל אחד יש שליחות פה, וזה נכון, אבל המסגרת הכללית של השליחות הפרטית שלך, של כל אחת פה אחרת, היא נגזרת מתוך הייעוד הכללי הזה. יש איזה דבר שאת יכולה להביא ברכה לעולם כולו. אז זה לא אומר שאת צריכה לנסוע מחר לסינגפור, כן? אני רוצה שזה יכול להיות בהחלט אפשרות, אבל לא שאני אומר לך, יכול להיות שזה יפן. יכול להיות שזה מקום אחר, זה דווקא סינגפור. אבל גם יכול להיות שזה לבנות בתוכנו את הכוח שהילדים שלך, או התלמידים שלך, או מאן דהוא אחר, ילמד ממך, והוא ילמד בסינגפור או ביפן או בסין. או שיקבל פה את הסינגפורים, יפנים וסינים. זאת אומרת, לא משנה, ברור, בסוף זה התפקיד שלנו כעם. יכול להיות שזה לא מהיום למחר, אבל אנחנו הולכים במסלול הזה בטוח. מדינת ישראל נכון להיום הולכת במסלול הזה בצעדים מאוד מתקדמים, מאוד מתקדמים. מתקדמים. יש לי חבר, קוראים לו אדיב ברוך, הוא מנהל מרכז הייצוא הישראלי, חבר טוב, בלב ונפש, ואנחנו כל פעם נפגשים, הוא מספר לי חוויות מהמקצוע שלו, מה החוויות שלו כמיד. זאת אומרת, אנחנו כמכון הייצוא הישראלי, מטפל בכל המגזרים שמייצאים בישראל. זה יכול להיות בתוכנה, זה יכול להיות בטלקומוניקציה, זה יכול להיות בחקלאות, זה יכול להיות בפירות, זה יכול להיות בנשק, זה יכול, כל תחום, כל תחום. כדי לשווק את מרכולתנו, איך מדינה משווקת את מרכולתה, יש תערוכות בעולם. תערוכה למצלמות. אז עושים תערוכה באיזשהו מקום בעולם, כל יצרני המצלמות עם החידושים היפים שלהם, באים לאותה תערוכה, כל אחד סוחר ביטן, והקניינים מגיעים לתערוכה, יש להם הזדמנות לראות את כל חידושי העולם בתחום המצלמות, או בתחום הנשק, או בתחום המחשבים, או סייבר, או כל תחום אחר, ויש כאלה תערוכות, מוגדרות כמעט כל שבוע בעולם, כל אחד בתחום שלו. הוא אומר לי, בכל התערוכות האלה, אני דואג לידע את האנשים המתאימים. אני יודע שיש תערוכה בתחום המחשבים, או בתחום הסייבר, או בתחום התקשורת מחשבים. באיזשהו מקום בעולם, אני יודע מהם החברות, מכון הייצוא יודע מהם החברות, שעוסקות בזה, ואני מודיע להם, יש תערוכה כזאת, ביטן עולה לך כך וכך אלפי דולרים, אם אתה רוצה, אתה מוזמן לבוא. כן? זה הרקע. הוא אומר לי, דבר פלא, שהוא קיים בכל התערוכות, בכל תחום, בכל העולם. הביטן המבוקר ביותר, שהכי הרבה אנשים מבקרים בו, זה הביטן ישראלי. ולא עוד אלא, שבכל תערוכה שאני מגיע, המקומות הכי יקרים בתערוכה, איפה הם? ליד הביטן הישראלי. הביטן של ליד הביטן הישראלי הוא הכי יקר. כמה שיותר רחוק, מחירו יורד. ולכן, הוא אומר, אמרו לנו, אני אתן לכם כמה ביטנים, אל תהיו ביטן אחד, תחלקו את הביטנים שלכם בכמה מקומות, כדי שתהיה, תנועה גדולה בתוך התערוכה. בעל התערוכה, כמובן, הוא היוזם, הוא רוצה ש... הוא אומר, זה בכל תחום, אין תחום שבו ישראל לא מובילה. בחומר, כן? מובילה. עם פי 125, איך לא?
איך לא? איך לא? אבל אבוי לנו אם נשאר בתחום החומרי. מתכון לאסון. מתכון לאסון. וישמן יושרון ויבט. אם במקביל לצמיחה הכלכלית לא תהיה צמיחה ערכית, השם ירחם. השם ירחם. השם ירחם. אז ברוך השם, יש צמיחה ערכית גדולה בעם ישראל, וצריך לזכור שזאת המסגרת והמשימה שמוטלת על כתפינו, כתפי כל אחד ואחת, כל אחד ואחד. לייצר כאן סרגל ערכים, סט ערכים, סל ערכים, עוצמתי, חזק, ברור, מאיר, שמח, שקיים בתוכנו. ומתוכנו הוא יקרין בעולם כמו שהוא יקרין עד היום. יקרין כמו שהוא כבר מקרין. אתן לכם דוגמה לדבר שאמרתי בו מקודם, ואני רוצה לומר אותו עכשיו, שהוא מהפכני. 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 מדהים, מהפכני. בעיניי מטורף. ממש כדאי לרשום אותו, כי הוא פלאי. יש בספר הזוהר, פרשת וערה. סיפור ארוך, ממש ארוך, פרוס על עמודים רבים, שמתאר דו-שיח בין שני תלמידים של רבי עקיבא, כמדומני רבי יהודה ורבי יוסי, על העתיד, תוך כדי דיון ביניהם. הם מוצאים מגילת סתרים שעוסקת בעתיד של עם ישראל, ובה הרוח לוקחת את מגילת הסתרים הזאת מידיהם. הם באים לרבי שמעון, רבי שמעון אומר להם, עסקתם בעתיד, זה לא דבר שצריכים לגלות אותו, זה דבר שאמורים להסתיר אותו. אבל מכל הסיפור הגדול הזה יצאה איזו שורה אחת שהיא קריטית, חשובה מאוד. אולי שמעתם, אולי חלקכם שמע, אבל זה מדהים לראות את זה. כותב הזוהר, בשנת תפרש לאלף השישי, ייפתחו שערי חוכמה של מעלה ושערי חוכמה של מטה, כדי להכין את העולם לאלף השביעי, כמו שמכינים ביום שישי לקראת שבת. מתי זה שנת תפרש? לפני כמה שנים זה היה. תפרש. אנחנו תפשין פי א'. תפרש הייתה לפני 181 שנה. בלועזית, איך זה יוצא? איך זה יוצא? בתאריך לועזי? אלף, לא 1900, 1840. תפרש, 1840. כותב הזוהר, זה הזמן שבו ייפתחו שערי חוכמה בעולם, ואני פעם מניתי לעצמי 15 דברים שקורים בעולם. האמת, אפשר לעשות מזה עוד ספר. מי שרוצה, מורשת בזה. כי מה שאני אומר לכם עכשיו זה ממש כותרות, כותרות שכל אחת מכם יכולה, מורשת, כדאי לה, מוצע, לפתח אותם. זה דבר שהוא פשוט מדהים. אומר הזוהר, בשנת תפרש שיפתחו שערי חוכמה. אני אומר לכם בכותרות, חמש דברים ש
ממחישים את פתיחת שערי החוכמה הזאת. בתחום הפיזי, בתחום הערכי, ובעם ישראל. חמש פה, חמש פה, חמש פה. אז תעשו עכשיו 15 שורות, כל אחת תהיה כותרת. בסדר? קודם כל, המחשה אחת להבין מה זה פתיחת שערי חוכמה. אז יש מדד שהאום מודד אותו. כמה אנשים בעולם יודעים קרוא וכתוב? כמה יודעים היום? כמה ידעו לפני 180 שנה? תף, רש. לפני 180 שנה, מספר האנשים יודעי קרוא וכתוב בעולם, קרוא וכתוב בעולם היה 10%. 90% לא ידעו קרוא וכתוב. פירוש, הוא לא יכול לפתוח את הספר הזה. הוא לא יכול לפתוח שום ספר. לפני 180 שנה גם לא היה עיתון, ולא היה רדיו, ולא הייתה טלוויזיה, ולא היה שום כלי שדרכו באמצעותו יכול ללמוד. אדם שלא יכול לפתוח ספר. מה הוא יודע? אפס. אפס. תחשבו, 90% מהעולם בר. בר. 10% אליטה. יודעת קרוא וכתוב. זה לא בעם היהודי. בעם היהודי זה ודאי לא ככה. בעם היהודי, מצוות יסוד בקריאת שמע, ושננתן לבניך. א', ב', לימד קרוב לכתוב. אחר כך תלמד משנה, אחר כך תלמד פשוט שבוע, אחר כך תלמד תנ"ך, אחר כך תלמד גמרא, תלמד, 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 תלמד. ישראל היא חברה לומדת. עם ישראל הוא חברה לומדת. אין קהילה בלי רב שכבר בקיא בכל הש"ס ובכל הסופרים וכל הפוסקים, שוטים, רשב"א, ריטב"א, ר"ן, טור, ראש. עולם שלם של ידע. כן? אבל בעולם הכללי, 10%. לפני 181 שנה נפתחו שערי חוכמה. במה זה מתבטא? שמדינות מתחילות להשקיע בללמד. כמה מדינת ישראל משקיעה כדי שתושביה ידעו קרוא וכתוב? במספרים, בנות. כמה משקיעים בזה? מיליון שקל? מיליארד שקל? יותר? בוודאי שיותר. מיליארדים. מדינות התחילו להבין שהמפתח נמצא שם. לפני 100 שנה היו 30% יודעי קרוא וכתוב. היום 87% מהעולם יודעים קרוא וכתוב. מהפכה? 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 ברור שכן. אנחנו רואים איך העולם זז, התהפך. התהפך. כל ילד היום יודע איך נראה כדור הארץ, איך נראית מערכת השמש, איך נראה היקום, איך נראית הגלקסיה. כל אחד יודע מה קורה בעולם. מודע למושגים. מה-15 זה הראשון. השני, הוא גם מאוד משמעותי. יש פה מזגן? יש. יש חשמל? יש. לפני 180 שנה זה היה? כדי לחמם, היינו צריכים עצים, לקרר, לא יודעים איך לקרר. כדי לקרר פה, היו צריכים ללכת לחרמון ולהביא משם קרח. זו הדרך היחידה שיודעים איך לקרר. אין דרך אחרת. אבל זה לא התחום היחידי. מכוניות, מטוסים. לשאוב מים. מים, הייתה צרצה מים, הוא צריך לרדת למקווה הרי, לשאוב עם קד מים, להביא אותו הביתה, לסחוב, עם שואב המים. אלפי דברים שנפתחו בעקבות פתיחת שערי חוכמה. זה סעיף 2. תחת הסעיף הזה אפשר לכתוב ספר, נכון?
מה התפתח ב-180 השנים האחרונות? אומרים שהיום, אני קראתי פעם ספר, נכתב לפני 50 שנה, כתב אותו פרופסור קציר, הוא כותב שבימיו, כל המידע שהעולם צובר עד נקודת זמן מסוימת, מוכפל תוך 10 שנים. את מה שהעולם צבר ב-5,700 שנה, מוכפל ב-10 שנים. ועוד פעם מוכפל, ועוד פעם מוכפל. זה היה לפני 50 שנה. היום זה מוכפל תוך שנה. הידע העולמי, מה שנצבר מבריאת העולם עד היום, מוכפל תוך שנה. מי מוביל את ההכפלות האלה? מי מוביל את ההכפלות האלה? מי מוביל את ההכפלות האלה? לא שומעים. תודה רבה. וזה מתפתח בכל תחום. בכל תחום. אז זה השני. אנחנו מרגישים את המהפכה? ברור שאנחנו נמצאים בתוך תהליך מדהים שלא קרה אלפי שנים. לא קרה אלפי שנים. סעיף 3. במה זה מתבטא בין השאר? בבריאות. תוחלת חיים של כל אחד פה, כל אחד פה, היא גבוהה מאוד. אם יהיה לנו פעם זמן, אז נגיד לכם שהתוחלת חיים הגבוהה בעולם, בעולם, בגלובוס, מתוך 192 מדינות, המדינה שיש בה תוחלת חיים הכי גבוהה בעולם, איפה? במדדים הבינלאומיים, ישראל במקום שמיני, שישי, שביעי, שמיני, תלוי איזה שנה. אבל זה בחישוב יחד עם ה-19% ערבים שנמצאים פה. אם מחשבים רק את האוכלוסייה היהודית בישראל, זה מקום ראשון בעולם. מקום ראשון בעולם. למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמה. כן? אבל לפני 180 שנה, תוחלת חיים הייתה חצי. חצי. 40, 50. זה היה תוחלת חיים. אנשים סבלו ממחלות. תמותת תינוקות הייתה יכולה להגיע ל-50%. 50% מהילדים לא היה מגיעים משביל גיל 6. מהפכה או לא מהפכה? מהפכה או לא מהפכה? לא שומעים. אנחנו בתוך מהפכה. שמתחילה מהדעת. כל דבר מתחיל מהדעת. אבל זה מתחיל מהדעת. זה השלישי, נכון? אתם רושמות? אל תשכחו. הרביעי, הוא מדהים. לפני 180 שנה, מספר האוכלוסין בעולם, כמה הוא היה? כמה אנשים היו בעולם? לפני 180 שנה. מיליארד. מבריאת העולם, במשך 5,600 שנה, העולם לא עבר אף פעם את המיליארד. לא עבר את המיליארד. נקודה, זהו. לא הצליח. מחלות, מגפות, מלחמות. לא מצליח. זהו. תקרת זכוכית. ולפני 100 שנה, כבר היינו 2 מיליארד. בזכות מהפכת הדעת. והיום יש 7.5 מיליארד. מהפכה או לא מהפכה? זה היה הרביעי? נכון? זה מהפכה. אנחנו נמצאים בדור שיש בו מהפכות שמתחילות בדעת
ורואה אותה מראש, רבי שמעון בר יוחאי, וכל תלמידי רבי עקיבא. וזה לא הפתעה גדולה, כי למעשה כולם כתובות כבר פה. כבר פה. אתה לא יכול להגיע למצב של מלאה הארץ דעה את השם, אם לא יודע קרוא וכתוב. לא יכול. לא יכול. היום העולם הרבה יותר מתוקן. כמו שמכינים ביום שישי לקראת שבת. זה לשון הזוהר. אז מישהו יחזור על מה שאמרנו? הראשון? השני? השלישי? מה? תוחלת חיים. הרביעי? מה? כמות אוכלוסייה. החמישי? ששוב, אני אומר, זה הכל כותרת. תחת כל אחד מזה אפשר לכתוב ספר. החמישי. כמה צורך אדם היום בישראל או בעולם? ממוצע של ישראל, כן? לנפש זה למעלה מ-$40,000. תוצרת, תל"ג זה נקרא, תוצרת לאומית גולמית. ממוצע לנפש בישראל הוא בסביבות $40,000. נגיד באפגניסטן, כמה זה? $2 ליום. כמה זה לשנה? $700. סתם אמרתי אפגניסטן כי הייתה קט בכותרות. כן? תראי איזה מדינה, יש מדינות... שזה $10,000, כמו טורקיה, נחשבת מדינה נכשלת. יש $5,000, כמו ירדן. יש $1,000, $2,000, כמו סוריה. יש יותר, יש פחות, יש ארצות הברית, זה $50,000. תראו איזה מדינה. בסדר? אבל אנחנו צורכים בממוצע, מה זה אומר? יש לנו מזגן, יש לנו מכונית, יש תחבורה ציבורית, יש כבישים, יש חולצות. אין אדם שיש לו חולצה אחת, נכון? נחליף אותו כל כמה? לא משנה. בסדר? אנחנו מפונקים. כמה הייתה הכנסה לנפש לפני 180 שנה? שנתית, היום זה $40,000. כמה הייתה שנתית בעולם? בישראל. דממה. המספרים הם בערך, לפני 100 שנה $4,000, לפני 180 שנה $400. וזה בהיקף עולמי. במילים אחרות, אדם היה חי בחושה, במקרה הטוב יש לו חמור, אוכל פת כבר, פת במלך תאכל, מים במשורה תשתה. החיים הם מאוד מאוד קשים. מאוד קשים. אדם רוצה להגיע מאירופה לישראל, לוקח לו כמה זמן? חודשיים. כמה זה היום? שעתיים, שלוש. אני מדבר על התנאים, על הנוחות. ברור? אנחנו חיים בפינוק גדול. אנחנו צריכים לצעוק מקירות ליבנו. תודה. כשאנחנו חיים היום, בתקופה שהזוהר קורא לה הכנה לגאולה, שישי לקראת שבת. הכנה לגאולה זה מהפכה. אנחנו חיים בדור של מהפכה. אדם יכול לחיות בדור הזה להיות ממורמר. למה? כי אין לו ביואיק. אין לו את האוטו הכי...
ואין לו את החולצה הכי מותגית שיש. והוא לא שם לב שהוא חי בגן עדן, והוא ממורמר כמו הנחש. מלא ערס. שנהיה מודעים איפה אנחנו חיים. אמת? שאלה חשובה. אני אתן לך דוגמה קצת יותר כואבת מהדוגמה שנתת. מלחמת העולם השנייה. היא המלחמה הראשונה שמתנהלת עם טכנולוגיה משוכללת. תוצאה, אטום. אבל לא רק אטום. אחד הקרבות המוזרים שהיה במלחמת העולם הראשונה, השנייה, היה של הצבא הגרמני בצבא הפולני. הצבא הפולני מגיע לקרב עם אנשים, גיבורים, גיבורי כוח, אמיצים, רוכבים על סוסים, עם מדים צבעונים, והגרמנים, עם חכם, בא עם טנקים, עם מקלעים. מה התוצאה הייתה? תוך חודש, שתפו את פולין. אבל לא רק שתפו את פולין, במלחמת העולם הראשונה נהרגו 80 מיליון בני אדם, אולי יותר, בזכות הטכנולוגיה. אסון, מחיר כבד, נכון? דוגמה למחירים שאת מדברת עליהם. אבל מה, בוא נעשה רגע עכשיו מבט על. מה המשקל של זה מול המשקל של האוכלוסייה שצומחת ממיליארד ל-6.5 מיליארד? אי אפשר בכלל להשוות, נכון? הנזק מול התועלת. תוחלת חיים שעולה מ-40 ל-80, תמותת תינוקות שיורדת מ-5% ל-0.2, זה בכלל לא, יושבים על אותו מאזניים. יש מחירים. יש מחירים גדולים מאוד להתפתחות הטכנולוגית, אבל יש גם רווחים. וכשאדם צריך לשקול רווח מול הפסד, ואיך ממזערים את הנזקים בתחומים שאמרת. חמישה האלה כולם בתחום החומר, נכון? כתוב לכם? עכשיו חמישה בתחום הרוחני, תרבותי. בסדר? כן, בבקשה, כן. אם אנחנו רואים בתורה דברים לא מוסריים, השאלה היא, מה זה הגדרת המילה מוסר? אני חושב שאם אנחנו מנסים למדוד את התורה לפי המושגים של המוסר המערבי, יש לנו קושיות. ניטשה אמר כך, אז איך התורה אומרת אחרת? כן, אז אני חושב שזה הגישה הנכונה. אני חושב שבאמת, אם בודקים את הדברים לעומק, אז אין בתורה דברים לא מוסריים. כן, התורה היא טוב, וזה באמת נושא שיעור ארוך, לא לעכשיו, אבל זה בהחלט נושא שצריך לברר אותו. אם יש דבר שעניין לו לא מוסרי, בוא נבדוק אותו, למה? כי באופן כללי, התורה אמורה להיות טוב, דבר טוב, לא דבר רע, דבר שמטיב עם העולם, מקדם אותו העולם, זיז אותו קדימה. קורה מקרה שיש אין ברירה וצריך לקחת מישהו, ולרגום אותו באבנים, כיוון שהוא גידול ממאיר, מסוכן, כן? יש, המלאק, היטלר. אם אתה רוצה לעשות טוב לעולם, תרוג את היטלר. כמו שהעולם עשה באמת, כן? נחק אותו ב... אם אתה רוצה טוב לעולם, לפעמים הטוב לעולם הוא להוריד קצת השלטון על, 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 על,
על מוחמד יסין. כי אם לא תהרוג אותו, אז הוא יעשה פיגועים, יותר גרועים. אז זה הטוב. לפעמים, כי תביעת המצרים בים סוף זה טוב. אבל זה לא הנושא, בסדר? עוד 5 נושאים אחרים בתחום הערכי שקורים בעולם, שקורים בעולם ב-180 השנים האחרונות. אני יכול לתת לכם עכשיו את החמישה האלה באופן קל ובאופן קשה. אופן קל, אני אגיד, תכתבו 6, 7, 8, 9, 10, ואני אגיד לכם. אבל הדרך הנכונה בטוח שתגידו אותה אתם עכשיו. איזה מהפכות קורות בעולם ב-180 השנים האחרונות בתחום הערכי? אז כבר הזכרנו אחד, כבר יכולות לרשום. מערכות המשפט בעולם, הם עברו שדרוג מטורף. מלקרות יד על גניבה, יש לו לוקח אדם, שם אותו במאסר, שזה חצי דרך, או שאתה משקם אותו היום בבתי סוהר של ימינו, ליד הסוהרים יש משקמים. לא תמיד הם מצליחים, אבל לפחות הם מנסים. לפעמים מצליחים. יש מערכות שיקום. אין בית חולים, אין בית סוהר, ללא מערכת של עובדים סוציאליים ופסיכולוגים שמנסים לפתור בעיות. כך מערכות קיימות היום בעולם. זה תיקון מטורף, מערכות המשפט, איך הם היו ומה שהם היום. אכן, תוצאה של דעת. כי אם אדם יושב בכפר שלו, והקאדי אומר, תחתוך את היד, אז הוא חושב שזה הצדק. אבל אם יפתחו לו שערי חוכמה, הוא פותח מה שכתוב פה, הוא אומר, וואלה, זה לא צדק. יושבים האמריקאים באמריקה, מביאים להם באוניות עבדים כורשים מאפריקה, חצי מתים בדרך, החצי עומדים למחירה כמו סוסים, מעבידים אותם עבדת פרך, מרסקים אותם לחתיכות, ואם עבד בורח 3 פעמים, מותר לאדון חוקית לסרס אותו או לחתוך לו את היד. חוקית. עד שהם למדו את הספר הזה, הבינו שזה שיגעון. זה טירוף. והיום אין בעולם עבדות. העולם מתפכח. בתחום המשפט, מערכות הערכים, מערכות המוסר, העולם קפץ. רואים או לא? רואים או לא? מה צריך לומר? תודה רצינית. לפני 180 שנה העולם לא היה דמוקרטי, היה דיקטטורה. דיקטטורה. עומד לו צר בראש המדינה ברוסיה, עריץ. עריץ. כל יום השנה, בכיכר האדומה, עושים הצגה לפני כולם. חיילים צועדים בתוך האש, נשרף הראשון, נשרף השני, נשרף השלישי, טוב תעצרו. עולים על מגדל, נופל הראשון, נופל השני, מתרסק הרביעי, החמישי, שישי, טוב תעצרו. זה החגיגה. יש עוד הרבה סיפורים מתאר מה זה דיקטטורה. דרך היא מתנהלת. לפני 100 שנה, כבר יש בעולם, ברוך השם, 20 דמוקרטיות. והיום יש 130. והכל תוצאה של פתיחת שערי חוכמה. המוסריות בעולם עולה. רואים? זה השני. שלישי? מחכה שתגידו.
שאלה קשה, את שואלת, מערכות... שתי שאלות שאלת, שתיהן חשובות. הראשונה היא, האם אני רואה את אסתר חיות, נשיאת בית המשפט העליון, כמשאת ליבי על מלכות בית דוד? התשובה היא לא. לא. לא, ממש לא. ולא רק שאני אומר לך לא, אני כותב בעיתונות ואני אומר ברדיו דעתי. בגלוי, ויש לי ברוך השם בבית מדף שלם של משפטים שטבעו אותי איך אמרתי, למה אמרתי. בין השאר את המשפטים האלה. ואני חושב שאסתר חיות ושופטי בית המשפט העליון שיש היום בישראל, שממש לקוסטייג' שלי, הם פי אלף יותר טובים מהשופטים הבריטים שהיו פה לפני קום המדינה. שבית העלמין של צפת יש שם חלקת התלויים שהם תלו פה, כי הם עלו לארץ, כי הם הגנו על חיים של יהודים. וזה פי אלף יותר טוב הבריטים האלה, מהטורקים שהיו פה לפני 100 שנה, שהמושל של אקו, אל-ג'זר קראו לו. למה אל-ג'זר קראו לו? הגוזר. כי כל פעם, לא היה יום שלא היה גוזר, למישהו אף, למישהו אוזן, למישהו היה מנקר עין, למישהו היה מוריד את הראש. ולא מערכות המשפט של היום, זאת אומרת, גם היום את ישראל. אני מקבל את העובדה שיש פה חסרון, ואנחנו עדיין מתפללים, השיב השופטינו כבראשונה ויוצאנו כבתחילה. אבל איך זה מול המשפט של הצאר שהיה ברוסיה? שלפני 30 שנה היה ברוסיה המשפט. שמי שעולה לארץ, צריך להגיע לסיביר. איזה משפט היה אצל מדינות ערב? אני מסכים שזה עקום שלא משחררים מחבל, כי הסכין שלו הייתה קצרה מדי. זה עקום לגמרי, בסדר? כל הדוגמאות שתגידי, בסדר? שהן נכונות כולם, מראש אני אומר לכם נכונות, אבל תעשי עכשיו פרופורציה ביניהם לבין הטורקים, ביניהם לבין הצאר, ביניהם לבין הבריטים, ותראי שהתקדמנו. זה לא מסעת חיי הפרוגרסיביות הזאת, לא מסעת חיי. אבל אנחנו נמצאים בתהליך שכמו שאמרת מקודם, יש גם פירות, ולכל פרי יש לו גם קליפה. תפקידנו לאכול את הפרי ולזרוק את הקליפה לפח. זה תהליך, אנחנו קודם מאוד תוך התהליך. ברור, שם לגבי דמוקרטיה או דיקטטורה. אין ספק שדמוקרטיה מבחינת יהדות היא פי אלף יותר טוב מדיקטטורה, כמו שהיא הייתה בעולם. כי כל הדיקטטורות היו מלכויות רשע. דוגמאות, תראי מדיקטטורה היום. איראן דיקטטורה. צפון קוריאה דיקטטורה, סין דיקטטורה, כן? מדינות ערב דיקטטורה, כל הרשעים בעולם דיקטטורה, ונצרו לו דיקטטורה, כל אויבי ישראל דיקטטורה. כשרוסיה, ברית המועצות, 15 חברותיה, היו דיקטטורה, הם היו שונאי ישראל. נהיו דמוקרטיה, נהיו אוהבי ישראל. אני מסכים איתך שזה לא מסעת נפשי מה שקורה בממשלה היום, ממש לא. אבל אם אני עושה איזשהו זום אאוט מלמעלה, מסתכל במרחב, אנחנו בהתקדמות. את אומרת, לא הגענו לטופ? שזה המציאו אותך. למה המציאו אותך? למה המציאו פה את כל החבורה שיושבת פה? כדי שנראה מה זזנו עד היום, ומה צריך להמשיך את התהליך. ואם מישהו פה חושב שהוא יושב פה כצופה ולזרוק ולאכול בוטנים ופופקורן, טעות בידכם. אתם לא נועדתם לאכול פופקורן בתור צופים. לפי התורה לא אמור להיות דמוקרטיה? זה ממש לא. אני חושב שכן. מלך שנבחר לרצון העם. בוודאי שיש. כשדוד המלך מונה להיות מלך, והעם לא רצה אותו, הוא לא היה מלך. כשאבשלום מרד בו,
והעם הלך אחרי אבשלום, הגמרא אומרת, הוא לא היה נחשב מלך, באותם חודשים שבהם היה בעבר הירדן המערבי. השם רצה אותו, העם מתבלבל, רצה את אבשלום, לקח קצת זמן, השם מתפכח. ברור. יש, כותב העמק דבר, לא משהו דמוקרטי, הוא לא משהו דמוקרטי זה הדבר הכי טוב, אבל הוא הרבה יותר טוב ממה שהיה קודם. ממחולות הרשע שהיו קודם. אין ספק שהעולם מתקדם בחיית צלק ורשע. מלכות הדיקטטורה שהיו קודם היו, היו מרשעות. אם אין לחם תאכלו עוגות. יש אליטה של כנסייה ואצולה, וכל השאר אוכלים זבל. זה מה שהיה. אני לא אומר שדמוקרטיה זה הטופ, שזה המציאו אותך, המציאו את כולנו פה, כדי שניקח מפה את המהלך קדימה. אבל העולם זז, אי אפשר להתעלם שהיה את רוח אטומה האוויר מן הארץ, והרשעה כולה כעשן תחלק את האוויר ממשל זה לא מן הארץ. רואים? רואים מה יש לכם עוד לעשות? אנחנו במספר 7, נכון? צריכים להגיע ל-15, נכון? אבל אומרים לי שפה תם, נגמר, זמננו תם. אז בשיעור הבא נמשיך, בתנאי אחד, שאתם תצטרכו לומר את 7 הראשונות. אחרת סתם אני מדבר. ברור? 7, אתם זוכרות מה 7 הראשונות? תרשמו אותם, יש לכם מבחן עליהם. לא, זה חשוב שנבין, אני רק אומר את הכותרת, חשוב שנבין שאנחנו בתוך תהליך צמיחה מדהים. וציינתם נכון שיש קליפות, יש זיהום אוויר, יש פחות העולם הראשונה, ויש פוסט מודרניזם, יהיה, ודאי שיש. ויש פה, יש, עוד אפשר לתת שיעורים שלמים על רעות החולות של הפוסט מודרניזם, על הלהט"בים, על כל המרקם הזה. של פוליטיקת הזהויות וכל המרחב השלום, בסדר, נשאר בזה. ועל פמיניזם, טוב, רע, קליפות, פרי, צריך לדבר על זה. שווה שיעור שלם, אני חושב. אלה מהלכים שהעולם מתקדם. בגדול, הוא מתקדם, יש פה פאנצ'ר, שם פאנצ'ר, מחליפים גלגל ומתקדמים. ואנחנו אמורים לשבת בקרון של הקטר. לא בקרון, לא בקרון של המסעדה. אנחנו בתוך תהליך שאי אפשר לפספס אותו. שבתוך התהליך הזה יש את ההתקדמות שלנו כעם. מה שאנחנו עברנו ב-180 השנים האחרונות. אבל אנחנו עוברים עכשיו בתהליך, אנחנו בחמישייה שעוסקת בקידום הרוחני של העולם. יש קידום פיזי החמישייה הראשונה. חמישייה השנייה, קידום הרוחני של העולם, את החמישייה השלישית, הקידום שלנו. וזה כמובן בשיעור הבא, שהשם ישמור אתכם עד בלי די. שתצליחו, שתבורכו, שתעלו, שיהיה לכם מתוק בחיים, שמח בחיים, מעניין בחיים, תעשו טוב, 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 טוב. והצלחה.